העבודה של חודש אלול, כי תצא למלחמה על אויביך. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביוע. כתוב מבשר לך שהוא ייתן לו את היצר, את האויב בידיך. חז"ל אומרים, כי תצא למלחמה, במלחמת היצר הכתוב מדבר. כי, אמרתי בסימן, כי בגימטריה 30. 30 יום של חודש אלול, תצא. לאן תצא למלחמה? מה זה לצאת? צא מהשגרה. בשגרה, רבותי, אנחנו מתפללים כל הזמן. שחרית, מנחה, ערבית, אבל איך? מצוות אנשים מלומדה. איזה גבי דפוק, תראה עד עכשיו נורה שרופה שם. לא בא לי. המזגן הזה בחיים לא ניקו אותו. תראה, בקושי הוא מוציא אוויר. הווילונות שם ירחם, מקווה שפני ראש שלנו הוא יעשה משהו. כל התפילה, הוא נהיה מבקר הבית כנסת. מילה אחת, הוא לא שם לב מה הוא מוציא מהפה שלו. והראש שלו, ברוך השם, כמו גיר אוטומט, שמגיע ללימודים, והוא יודע גם לעשות, משתבח שמו לעד, זה נהג אוטומט. כשהוא מגיע לעושה שלום, הוא עושה רוורס לבד. מה עם החזן הזה, מח שמו, שזה מתפלל כבר, יאללה. אריך, שחק אותה איזה, שחק את הפופה עכשיו, תפלל. תגיד לי, אתה באת לפה לתקתק תפילה, כאילו לדפוק כרטיס? אני לא הבנתי. רבותיי, זה לא נעשה מרוע, שתבינו. אנשים מבולבלים, חושבים שהרבנים באים להגיד לי שאני רע. התורה והרבנים והנביאים באים להגיד לך שאתה פשוט לא מכוון. אין רע. אין מילה כזאת שקוראים לה רע. רע זה המעשה רע. אתה טוב. בעל התניא כותב בספרו שאף פעם אני לא פוסל את האדם. אני לא אומר אתה לא טוב. המעשה שעשית לא טוב. אז מה עליי לעשות? לתקן את המעשה. אתה? אתה טוב, אתה בן של מלך, אתה יהודי, מה זאת אומרת? אבל אתה תבין, אתה איש טוב. כל מי שאני מכיר, אני בחיים שלי לא פגשתי אנשים לא טובים. פגשתי אנשים לא מכוונים. פגשתי אנשים לא מודעים למעשיהם. כמו שאמרתי כרגע, מה אתה רציני? מה אני מדבר בעבודה בטלפון, אני גנב? כן, אח שלי. אני נראה לך גנב? מה אתה צריך שצריך לראות שצריך קרן באף? או במצח? מה חשבת? הגמרא אומרת, אם אדם נגב בבגד של החבר שלו ללא רשות, אתה נקרא גזלן. מה אתה חושב שגזלן וגנב צריך לבוא עם, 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 עם גרב על הפנים, עם שני חורים ולעשות שוט בברינקס? מה חשבת שצריך לעשות? אדם שמשתמש בכלי של חברו ללא רשות, שואל שלא מדעת גזלן הווה. מה חשבת? שצריך להיות כזה גרנדיוזי?